שלום. עכשיו, הסטייק, הייתי מדברים קצר. הייתי מדברים קצר. תומר, איפה אנחנו? תומר. אנחנו קרבימה. בקרבימה. מה אתה חושב על המקום? נורא מכוער. אתה לא אוהב? לא, ממש. למה? אחלה. ממש מכוער. מיקי מאוס, ממש טובה, חמותי. רגע, קרבימה. זקנים, זקנות, אבל מה שכן זה מקום נהדר, בוא איתי. טוב, אז כרגע אנחנו מתקדמים לפי דעתי לכיוון דיזינגוף סנטר. אתה יודע איפה אנחנו? איפה אנחנו? אצל אמא שלך. פאק! יאללה. טוב חברים, אז אנחנו הגענו לגג של דיזינגוף סנטר כמו שאתם רואים. תצלם את זה אחי. כרגע אנחנו הולכים לאיזשהו שדה או משהו, ומגדלים שם פירות וירקות על הגג של דיזינגוף באמצע תל אביב. נכון. אז אני הולך לצלם את התגובה המאוד מופתעת שלי. כן, אוי, מה זה הדבר המגעיל הזה? וואו! בטח הכל לא בפוקוס. שום דבר. לא, זה דווקא כן. כל זה על הגג של תל אביב. I taste like ashes of black coffee. I was not meant to come now she miss me. Yada yada yada. I don't wanna bore you. I wanna bore into your powerful love like God in Corinthians. Yeah. אוקיי, אז אנחנו פה במוזיאון. אני מרגיש ממש חכם. נכון. קיצר, אז אנחנו במוזיאון עכשיו. איתמר. אנחנו רוצים ללכת הביתה. נכון. יש פה. Home is in our road, hemoglobin, and it's only beholden to them fold to the North Pole. But tucking your elbows, yeah, we're hell in the ozone. Welcome to the mood for days. Makes one out of thin air. You take a shower afterward, and I can't get out of it. Can I get out of it? All the people in the house gotta get out. חברים, עומר, היום אנחנו נמצאים בארגון שלנו, סדנת ציור עם עומר, עדן האורחת שלנו. אוקיי, בואו נתחיל בעצם. מתחילים בעיגול. אתם מחפשים את הרעש של הרעש המתאים. נראה לי שהוא נתן אותו. כן, עכשיו מה שאתם עושים זה בעצם קו וקו. אומר, מה זה? תן לאומן להתרכז, בוא נע. אז אני ועדן בעצם סיימנו את הסדנה פה באומנות ונראה אתכם בסדנה הבאה, חברים. אוקיי, אז אנחנו עכשיו פה, שמורת טבע, חוף פולג. לפי דעתי אנחנו נרוץ למטה בדיונות, אני באמת לא יודע. בוא תסביר מה הולך לקרות עכשיו. You could say a lot of things and go and get away with them. But if I tell a couple jokes, it could go on. And you doing everything that I'm mouse. Just tell me what you wanna know. Well, I can't love these sights and smells. They help me write the songs I tell. Yeah, I don't let love flood by. I don't ever let my ships just sail away. אנחנו עכשיו עולים את הדיונה הזאת. תראה, תצלם שם, ותומר אפס כזה, הוא הולך ליפול. הוא הולך ליפול? כמו שאני כמעט נפלתי עכשיו. עדן, תסבירי מה עשינו פה, כי היינו בדיוק פה 2 דקות ואף אחד לא מבין. הוא דיבר שם, אף אחד לא הקשיב לו. יש
זהו, זה מה שעשינו פה בעצם. עכשיו חוזרים לאוטובוס ונוסעים איזה משהו של זבל בפארק חירייה, לא יודעת מה זה. הגברת אביב וקצה מחול לנשים 100 מטר. Free ways to sell